לא. כן, כן. לא ציפיתי ככה אני אגיע למקום. מאוד מרגש אותי להיות פה. תכננתי לספר את הסיפור של סבתא. אני אספר והיא קצת תעזור לי. המותק שלי, הרב סבתא. אני קורא לה סבתא כי היא סבתא בשבילי. לא מרגיש כל כך בהבדל. אז סבתא נולדה פה בעיירה, אני לא יודע, זאת או הסמוכה? לא בעיירה הזאת. פה בוויגודה. כן, נכון. סבתא נולדה בוויגודה, בעיירה שעברנו דרכה עכשיו. ויגודה זה שם של נוחיות, זה עיירה מאוד לפני המלחמה. היא הייתה עיירה שהיו באים אליה אנשים כדי להירפא. אנשים שהיו להם בעיות וזה, לנשום את האוויר של ויגודה זה היה כאילו זכות, גם לפי השם בפולנית, נכון? סבתא, לפני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה, כשהתחילה המלחמה, התחילו לרוץ שמועות בעיירה שמגיעים גם לכפרים הגרמנים. סבתא, הם היו משפחת שומוביץ, משפחה מאוד מוכרת בעיירה, היה להם ממש רחוב שלם בעיירה, של רק בתים של המשפחה, כאילו הם היו משפחה גדולה ומוכרת. הייתה להם מאפייה שבהתחלה גם הם סיפקו מאפים לגרמנים. כן, הגרמני והרוסי. לצבא הפולני, לגרמני, לרוסי. זה היה גם חלק כן. גם קונדיטוריה גדולה. כן. ובאיזשהו שלב הגיעו שמועות, כל העיירה בתכלס לא נלחצה מזה כל כך, כאילו, לא כל כך, כן, לא היה גטו שקרוב לפה, אז אנשים די לקחו את זה בגדר שמועות, והמשפחה של סבתא, בעיקר אבא שלה גם שכתב את הסיפור, הם החליטו שביניהם אין טעם להישאר בעיירה בחיבוק ידיים ולעשות משהו עם עצמם. ואז בעצם התחיל מסע הרדיפה שלהם, כאילו שהם היו נרדפים. בהתחלה הם היו יוצאים בגלל שהם היו בבית ככה. סבתא שלי לא פחד אבא להישאר בביתות, כי הוא אמר בלילות אי אפשר להתגונן. אז יצאנו כמה שבועות כל לילה ליער להתחבא, והיה סימן עם סדין לבן, שיהיה סדין לבן אפשר לחזור. עד שיום אחד לא היה סדין לבן, ואז נשארנו להיות נרדפים. נכון, אני אסביר רק מי שנשאר בבית, הם החליטו, כמו שסבתא אמרה, שבלילות הכי מסוכן להישאר בעיירה, והם החליטו לצאת מחוץ לעיירה, להתחבא ביער, בגלל שהם היו גם עם סבא וסבתא של סבתא, והיה להם קצת יותר קשה, אז הם החליטו להישאר בבית שלהם בוויגודה, וסבתא, ביחד עם שני ההורים שלה, ברכה ויצחק, וסבא שלה נחמן, הם יצאו בעצם למסע שלהם כמה שבועות ביערות, והם היו מאוד קרובים לעיירה, הם לא התרחקו כל כך, והיה להם איזה הסכם שכל פעם הם היו חוזרים בבקרים, אז כל פעם כדי שהם ידעו שבטוח לחזור, אז הסבתא של סבתא הייתה פורסת סדין לבן למעלה במרפסת, כן? גבוה שנוכל לראות. כן, גבוה שיוכלו לראות, אז הם עלו על איזה עץ גבוה, אבא שלה עלה על איזה עץ גבוה, וכל בוקר ניסה לראות את הסדין הלבן. הם היו עושים את זה במשך כמה שבועות, עד שהם היו חוזרים לבית בוויגודה, וחוזרים להתחבא ביערות. היו גם המון שצחקו עליהם, שהם היו חוזרים אחרי שכולם בוץ, וכאילו לא הבינו למה הם עושים את זה, זה היה ממש שטותי.
ואחרי כמה שבועות בעצם הסדין הלבן לא היה שם, וככה הם בעצם הבינו שהמצב בעיירה לא טוב, וסבא וסבתא לא שרדו. אני רוצה רק לקרוא, שנייה, יש משהו, לא סיימתי את הספר, סבתא, עדיין, אבל יש משהו בספר שתפס אותי, שיצחק, אבא שלה, רשם, ברגע של הבריחה. ברגע של הבריחה, לא, הנה. השריט של הכפר, והוא אמר שאנחנו נמצאים מסוכן, ושמי שימצא אותנו, הוא הזהיר את הפולנים, הם היו מה שעשו חיפוש ביערות. אחרי שכבר אספו את כל הסביבה למחנה, שזה היה מחנה של חיילים פולנים בזמברוף. אחרי שאספו את כולם, התחילו לחפש ביערות. ואז השריף אמר, היות והוא הכיר את המשפחה, אז הוא אמר שאותנו לא יסגירו לגרמנים. ובלילה שבאנו לשריף, ההורים הלכו לשריף, אז הוא נתן לנו לילה אחת להתקלח, לאכול, והוא ביקש שנתרחק, כי אסור לו להגן עלינו, כי הוא בסכנה יהיה, והוא ביקש שנתרחק. וככה אנחנו נדדנו ביערות לספר עד שהגענו לתשקה. כן, אז כמו שסבתא אומרת, הם נדדו ביערות אחרי שלא ראו את הסדין הלבן, והגיעו לאיזה מצב אחד מהם מצא אותם, ובגלל שהם היו משפחה כזאת מוכרת, הוא ביקש מהם לברוח והוא לא יסגיר אותם. אני רק מקריא פה איזה משהו שקצת מראה על המיינדסט שהיה למשפחה של סבתא, איך הם חשבו, איך הם ראו את הדברים. הכל נעשה מתוך דחף פנימי, הבריחה וההליכה ביער עם שק הצידה. לא היה כל היגיון בדרך זאת, כיוון שביער לא היה לנו על מי לסמוך. אדרבה, ההיגיון אמר כי גם ביער אורבות לנו הסכנות. אולם הדחף לא לשבת בחיבוק ידיים הוא שהדריך את התנהגותנו. ואני אמשיך את הסיפור. רגע. אז סבתא, הם המשיכו להיות רדופים ביער בעצם, כל פעם שינו מקום, שינו מחבוא, עד שרצו שמועות על פולני אחד בשם תשקה, שהוא היה גר בעיירה סמוכה, אני לא זוכר את השם של העיירה. לא, זה היה מין מושב של משפחה, שגם היער היה שייך. כן, היה להם מין עיירה של כל המשפחה, שהיה להם גם יער משלהם, שטח מאוד גדול, ובעצם רצה שמועה שתשקה הזה הוא משאיר ליהודים מים שבורחים ביערות, והיהודים באים ולוקחים מהבית שלו בלי שאף אחד ידע. אז זה באמת מה שקרה, אבא של סבתא הלך לבדוק את זה, והם הלכו ולקחו ממנו מים והוביל להם גם אוכל, ואפילו היו אצלו בדירה, התחבאו אצלו בדירה בגורן כמה חודשים. אחרי זה, בגלל שהיה מסוכן מדי, הם המשיכו ליער שלו, התחבאו ביער שלו. אחרי היער, שהם היו רדופים. ביער בנו בונקר כזה גדול ששם שכבנו, הצטרפו עוד 4 איש מהמשפחה. כן. היינו ביער, והסבתא ילדה שם תינוק. אז זה באמת סיפור שהייתי רוצה קצת להתעכב עליו. במהלך הבונקרים ביערות, כאילו אצל תשקה כבר, סבתא, אימא של סבתא, ברכה, היא הייתה בהיריון, ובבריחה ביערות היא כבר ילדה את הילד שלה, שהיה אח של סבתא, ולא הצליח לשרוד, אחרי יום כבר הוא מת. באותו הלילה. לפנות בוקר כבר היה שם רועה צאן שהוא שמע שנוחים, כי לא ישנו כל הלילה. השין לאח של תשקה, והוא בא לחפש אותנו עם כזה, מה שמנקים רובה, עם כזה מוט, והוא ראה שהחול יורד בקלות. אז אבא שלי יצא,
ואמר לו שבלילה באים לקחת אצלו מזון שהוא לא יסגיר לנו ואנחנו עוזבים את המקום. כי האח אמר, אל תסכנו את כל המשפחה, כי היו הורגים גם אותם. אז לפנות בוקר לא שמחנו בכל זאת על האח, וברחנו. האמא אחרי הלידה ברחה, והתינוק הוא נפטר במשך השעות, וקברו אותו ביער. כן. ואז הם המשיכו ברדיפה שלהם ביער, עד שהגיעו לכאן, נכון? אנחנו בכל מיני בורות של תפוחי אדמה ששומרים בחורף, בכל מיני מקומות איפה שהיה מסתור, עד שהגענו לגוסק. גוסק זה הבית של המשפחה פה בעצם, זה ויז'ה גוסק, שהוא בעצם הבן של אלנה ומייטק. נכון, האבא של... מה זה סבתא? ז'ישק. האבא של ז'ישק שעומד על ידך. כן. אז הוא בעצם נשאר פה בבית. הקשר עם המשפחה בזמן המלחמה היה טוב, הם תמיד היו שומרים על המשפחה. בהתחלה הם קצת פחדו בכל זאת להסתיר אותם, כי... במשך השנים, אבל לא ידעו איפה אנחנו מתחבאים, עד שיום אחד היינו כבר באפיסות כוחות, והסבא הלך לאיבוד, וביקשנו שהוא יחזיק אותנו. כן, ובעצם התחבאתם בגורן במשך חודשיים, נכון? איפה זה הגורן? את יכולה... הגורן לא קיים. הגורן כבר לא קיים פה. הגורן כבר לא בנוי. כן, אבל אין פה כבר... המבנה המקורי כבר לא קיים פה. אז אנחנו בחצר. זה לא המבנה המקורי. הוא כבר לא קיים. אבל זה שאתם עומדים איפה שהלוחות כתובות, זה קיים. הגורן הזה התחבאנו. והפינה הזאת מהגורן, שהיא מקוונת לבניין, אז שמה מפעם לפעם היו מעלים אותי למעלה, שיהיה לי אוויר, כי למטה בכלל לא היה אוויר. והיה קר, ולמעלה בין הקש היה לי יותר נעים בתור ילדה, הייתי שם. חיה, בת כמה היית? בת 7. המלחמה פרצה, הייתי בת 5. 8, זה היה כבר לקראת הסוף, כן. 8.5, 9. אז... לא יותר משנה, היינו בערך 1.5 אצל גוסק. יחד עם הבוקר. נסביר להם עכשיו סבתא. פה בעצם היה דיר חזירים, שבהתחלה הם התחבאו בגורן, שזה היה... זה גם היה פה פשוט יותר למעלה, מאחורי ערימות של חציר, ולאחר שהיה מסוכן כבר, והיו פה חיילים אוקראינים שהם היו של הצבא הגרמני, וחיילים פשוט, אם הם היו צריכים, הם היו באים לישון באיזה בית שפשוט נכנסים לבית ונכנסים לישון פה, אז הוא הגיע לישון פה חייל אוקראיני אחד, והמשפחת גוסקי מאוד פחדה מזה, אז הם הלכו לכמה זמן, כאילו? עשו ברפת של החזירים בונקר של עצים שלימים. זה היה כל חזיר שוקל מעל 100 קילו, היו 4 חזירים שם, או 5, וזה היה בונקר קודם עם ברזל ועם עצים, בכובד כזה שהסתובבו 100 קילו של חזירים, וזה היה חזק. כן. אבל האוויר לא היה לנו שם, כי אנחנו לא אישרנו פתח שלא יצא חום מהגופות, בזמן שקר בחוץ, מי שעובר שלא ירגיש. זה היה... הבונקר בצד הבית, איפה הבית, הקצה של הבית. הבונקר היה בצד הקצה של הבית, הרפת. כן, אז הם בעצם בנו בונקר מתחת לדיר החזירים, שזה היה כאילו מקום מסווה הכי טובה. וסבתא מספרת, את יכולה לספר על הפעם אחת שעלית להפסקה בגורן? הייתי על הגורן פעם, כי רצו באמת לתת לי קצת לראות אנשים שמסתובבים, קצת חיים,
ואז באו גרמנים לקחת קש, כי הם היו את הקש מסעדות מורידים על הגורן שמים, בשביל להחליף להם את החיות. אז הגרמנים גם באו בשביל להחליף על הגלות, היה להם גם הגלות עם סוסים. ואם היו עוד שני חבילות של קש מורידים, אז היו רואים אותי. אני שכבתי בשקט, כי אלנה הייתה שם והיא ביקשה, אל תקחו מפה, מפני שאנחנו צריכים מפה לחזירים שלנו, לסוסים שלנו. וככה היה נס, היו הרבה ניסים תוך השנים. הסיפור הזה ספציפית, אני אסביר. סבתא הייתה יוצאת להפוגות מהדיר חזירים, כי היא הייתה הכי קטנה והמקום היה מאוד לא נעים, אז היא הייתה עולה למעלה, איפה שהם התחבאו בהתחלה בגורן, שאיפה שהיו כל החבילות של הקש, ובאיזשהו שלב הגרמנים היו צריכים לקחת בשביל התברוע שלהם. הם לקחו המון חבילות קש, ואלנה הייתה ממש ליד הגרמנים שלקחו, והיא ביקשה מהם באמת, ברגע שהיא ראתה שכבר לוקחים המון חבילות של קש, וידעה שסבתא שלי מתחבאת מאחורי הקש, אז היא ביקשה מהם לא לקחת עוד, ובעצם נשארו שם רק שתי חבילות של קש, אלו בעצם שתי חבילות של קש, כמו שסבתא אומרת, זה נס שלא לקחו אותם בזכות אלנה. לא לקחו אותם, ואני לא יודע מה היה קורה, כאילו אם היו לוקחים אותם, היא מספרת שיש זאת אלנה, שכבר אחרי הרבה המון זמן, כן, אמא שלו, והיא מספרת, רגע, מה באתי להגיד? בעצם אלנה, לא יודע אם הנחישות שלה אפשר לקרוא לזה, עצרה את הגרמנים מלקחת עוד שתי חפיסות של קש, יכלו בעצם... היו הרבה, אבל עוד שתי חבילות היו מגלים אותי. כן. אז סבתא ביחד עם שני ההורים שלה וסבא, היו פה 4 מתחת לדיר חזירים במשך 11 חודשים. זהו, את רוצה לספר קצת על חוויות פה, על הרגשות, תחושות? זה היינו, ואלנה הייתה מביאה כל יום תפוחי אדמה עם חלב, והיא הייתה בשוקן, כזה שוקן, שמה לחזירים למעלה, ותחתית למטה היה בשבילנו. פעם ביום הביאה, זה היה האוכל שלנו. אבא שלי היה כל כמה ימים יוצא 15 קילומטר, 20 קילומטר הולך, נפגש עם משפחה שהם היו בפרטיזנים, ושם היה מביא קצת נקניק, קצת לחם, אז היה לנו תוספת לאכול. ופעם אחת באה אלנה והביאה שוקן עם האוכל, ואז אחת שגר אצלם, אחת בבלרוסיה, או שהוא היה מארצות מאוקראינה, שהם עזרו לגרמנים, הם היו יחד נלחמים עם הגרמנים, הוא מאוד רדף אחריה, היא הייתה אישה מאוד יפה, ואז היא נבהלה, כי בדרך כלל לפני שהיא הגיעה כמה מטר הייתה עושה כלו כלו כלו, שנפתח מהר את החבית, שנוכל להכניס את האוכל. אבל היות והוא התקרב, היא התעלפה מרוב שנבהלה, ואז התעסק איתה והביא אותה לדירה, ובאותו היום אנחנו ניצלנו שהוא לא גילה אותנו, וגם לא אכלנו. היו חוויות כל מיני. הגוסק היה מסור בצורה לא רגילה, האבא של הבחור שעומד שם, והוא היה כל פעם עולה ומרחם עלינו, הייתה לו נשמה טובה, ובזמן שהיה כבר אחרי 11 חודש היינו שם, אז המלחמה, החזית הייתה על יד הכפרים. היו הרוסים, שמענו רוסית, שמענו גרמנית. אז באו הגרמנים והם לקחו את העיקרים על הגלה ואמרו להם, תיקחו את המינימום או דברים ותתקרבו איתנו לגבול של הלוחמים, כי הם ידעו שהרוסים מתקדמים.
אז אבא שלי אמר, אני לא עולה על העגלה, הוא בא אלינו בזמן שהגרמני עמד עם אשתו, עם הבת, עם אשתו של, עם האימא של הבחור שעומד כאן, זאת אומרת עם כלתו. אז הייתה לו כלה ובן, אלנה הייתה אשתו, והייתה לו, אלנה הייתה אשתו של אניק. לא, מה אתה? מייתק. ולהם היה גם כן ילד, כבר ילד גדול, שהוא נפטר, זה האח שלהם. אז הוא אמר, הגוסק נכנס אלינו ואמר, אתם עולים על עגלה, אני מביא לכם מגפיים ומטפחות, ואתם עולים כמשפחה שלי. אבי אמר, לא הסגרנו אותך עד היום, אנחנו לא נסגיר אותך, אנחנו לא אנשים רגילים, ורואים עלינו שאנחנו לא אנשים רגילים. היינו חיוורים ורזים, אז אבי אמר, בשום אופן אנחנו לא נצא, אנחנו נשארים בבונקר. הם גם היו שורפים את הרפתות ואת הבתים אחריהם. כשהם התקדמו לגבול, הם שרפו כל פעם. אז אבי אמר, אין דבר, אנחנו כבר במילא לא בני אדם, אבל אתה תציל את עצמך ואנחנו לא עוזבים. הוא עמד על שלו, הוא אמר, אני לא אשאיר אתכם, אתם בשבילי משפחה, והוא אמר, לא, אתם הולכים על עגלה. אז לאבי בא הרעיון ואמר, אתה יודע מה? שהבן שלך ישים סולם אחורנית, הרפת עומד ככה באורך של הבית, כן? ממול הבית באורך, ובצד שני של הרפת, שזה היה יער. אתה יודע, הבן יעמיד שם סולם, והוא יעמיד סולם בתוך הרפת, ויוציא נברח. רגע, סבתא, היית קטועה, רגע. סליחה? הנה, שומעים אותך. ובזמן שהיא עמדה, אלנה עמדה עם הגרמני, בצד השני יש בספר תמונה, על יד קרוב איפה שהבית, פעם זה היה צריף, אנחנו בנינו את הבית. אז שם היא עמדה עם הגרמני, והיא הסיקה אותו, ואנחנו ירדנו בסולם ישר ליער. הוא נתן לנו נקניק ופרוסת לחם, וברחנו ישר ליער. בזמן שאנחנו ברחנו ביער, היו שדות בין היער הגדול והיער הקטן על יד הרפת, אז הרבה אווירונים רוסים טסו, והפולנים שהם גם ברחו מהכפרים, אז הם ברחו והם נשכבו, אנחנו לא נשכבנו, אבא שלי היה מאוד עם תושייה ועם רצון לברוח, ואמר לברוח, לא להסתכל, ונכנסנו ליער שהיה שם רגל אחת, הכניסו את השנייה, לא יכלו להוציא. זה היה יער שוקע, ושם הפולנים לא נכנסו. ובתוך היער הזה היינו שבועיים, ושמענו, היו בלילה מהירים את כל היער, כי החזית הייתה משני הצדדים של היער. אנחנו שמענו גם רוסית וגם גרמנית. ובמשך היום, אבא שלי, אני גם לא סיפרתי לכם שהרגו את כל הפרטיזנים, והעובד של האבי, הוא נשאר בפרטיזנים, והוא ידע איפה אנחנו נמצאים. הוא הגיע אלינו למקום שהיינו מתחת לרפת, הם הוציאו עוד כמה שכבות של חול, ואנחנו החזקנו אותו כמה חודשים, בלי שגוסק ידע, התחלקנו איתו עם האוכל שלנו, וכשירדנו מהסולם, זאת הייתה הפתעה בשביל גוסק, הוא לא ידע מה זה עוד בן אדם. וככה ברחנו, ובתוך היער, אבא שלי עם העובד שלו, הם הלכו לחפש קליפות של החיילים שהשאירו, וזה היה המזון שלנו, שבועיים. ויום אחד, הסבא שלי היה שוכב, בזמן שביום היינו עומדים בתוך עץ, קראו לזה עץ דוקר כזה,
סרפד. סרפד. האמא ואני היינו בעץ אחת, והסבא היה בעץ השני. ופתאום שמענו שהסבא צועק. כנראה הוא הזיז את הענפים, והרוסי ראה אותו. וסבי לא ידע לדבר רוסית. אני ידעתי מכיוון שהרוסים היו אצלנו 2 בערך בעיירה, לפני שהגרמנים נכנסו. אז אני יצאתי ואמרתי, אנחנו יהודים, אל תהרוג אותנו, אנחנו יהודים, האבא שלי הלך לחפש אוכל, הוא תכף חוזר. הרוסי הזה עמד, החייל עמד איתנו יחד, עד שהאבא עם האיש הגיעו, והם לקחו אותנו לגבול איפה שהרוסים היו. כשהגענו לשם ראינו את גוסקי מהמשפחה, אבל לא עשינו את עצמנו שאנחנו מכירים אותם, מכיוון שהוא היה בסכנה, מהשכנים שלו היו הורגים אותו. וככה זה סיפור עוד ארוך, אבל אני חושבת שהזמן מוגבל. כן. סבתא, יש לך משהו שאת רוצה למסור לנו כשאנחנו פה? אתם מייצגים את המכבי, נכון? נכון. כן. נכון. אני הרציתי בתיכונים והרציתי בסמינרים וגם לחיילים, אבל אני רוצה להגיד לכם שאני ממשיכה את זה, שזה לא קל לספר, כי אני מרגישה חובה שאני צריכה להשאיר את זה, אחרת זה יישאר היסטוריה בלי קרבה של אדם שעבר את זה. אז חובתי אני עושה את זה, ומה שהיה לפני חודשיים, שהיה אחת המדריכים ביקש ממני שאני ארצה לילדים מעוטף עזה ומצפון הארץ, אספו 300 ילדים שיראו להם את היופי של הארץ וירחו אותם בירושלים. לירושלים לא הסכמתי לנסוע, אבל הסיום היה בכפר הירוק. ואני לחמתי עם עצמי לספר לנוער שהם בעצמם עכשיו עוברים תקופה לא קלה, שזה ישאיר להם לכל אורך החיים. לחמתי עם עצמי לא לשמוע לדרישותיו ולהרצות. אבל הוא כל כך ביקש שאני הגעתי לכפר הירוק, ו300 ילדים כל כך נהנו שאני סיפרתי להם, כמובן שלא סיפרתי להם את העבר שלי, אני עודדתי להם שאני הגעתי כבר מעל 90 ועברתי מגיל 5 הרבה תלאות, ורק רצון ואמונה עוזר לאנשים, וזה כל כך קרה, היה להם כל כך מרגש שהם רק ביקשו לחבק אותי ולנשק, ואם יניף ירצה הוא יראה לכם את הסרט איך הם נהנו הילדים. ככה סבתא דין, סבתא דין. דין, סליחה, זה אבא שלו יניף. לך מותר להגיד סבתא, לי מותר להגיד נכד. אתה נין שלי. אז ככה שהאהבה היא לי לכולם, גם לנכד וגם לנינים וגם לילדים, ובזכות האמונה אני חיה, ותודה לאל גידלתי משפחה לתפארת, אז אני מתגאה, ואני חושבת שקיבלתם מקרו של סיפור. תודה. אפשר לספר 5 שנים בזמן קצר. תודה סבתא, ואני יכול להראות את הסרטון? ודאי, ושיהיה לכם המשך נעים. תודה רבה סבתא. אני למקסים שלי, אוהבת אותך. מה את נחוצה? ותמסור לכל החברים שלך. סבתא. חייבים, כן. לא שמעו, מה למסור? למסור להם שיהיו אופטימיים ושיהיה להם רצון ולדעת איך להגן על עצמם ולחיות תמיד עם מחשבות טובות, הכל יהיה בסדר. אני אמסור. יש לי רק סרטון קצר של 2 דקות באמת, של סבתא לפני כמה שנים
עם משלחת אחרת שהיא הייתה פה פיזית. מספרת למישהי בקהל שואלת אותה שאלה וסבתא עונה, ואני מאוד התחברתי לקטע וגם סבתא שמחה שאני אציג את זה, אז נראה את זה שנייה. אני גם הוזמנתי לפני 5 שנים לפולין, יוצאתי בפולנית ותרגמתי בעברית. כן. כי היו משלחת 20 וכמה איש מהארץ. זה גם עוד סרטון שיש ביוטיוב, אם תחפשו את השם חיה שרפמן, יש סרטון... כן, יש סרטון של... ניצחון של סבתא. רגע, זו דודה שלי. נכון. אני חושבת שהניצחון של סבתא זה שאתה נמצא שם עכשיו בכזאת גאווה, וזה הניצחון האישי שלה, של ההמשך של הדורות, שהנה, שלמרות שהם רצו בגאווה גדולה. ואתה אלוף, אני גאה בך. תודה. ונראה רגע את הסרטון. גאה שזכיתי בעניינים כאלה, וזכיתי להקים משפחה. שאלה אותי אחת המורות פעם מהסמינר לוינסקי, איך אני יכולה להאמין באלוהים? רגע, את עושה ספוילר. זה הסרטון. לא עולה? אז אני רק אגיד שנייה, תכננתי אחרי, אבל אני אגיד עכשיו. במהלך המסע, אני כל יום יוצא עם מלא שאלות מהיום שעובר, ויודע שעל רוב השאלות אין לי תשובות. יש לי 2 שאלות שאני בוודאות יודע את התשובה שלהם. הגאווה הכי גדולה בחיים שלי זה לעמוד פה עכשיו עם סבתא פה בווידאו ולשמוע את הסיפור גם ממנה. סליחה, זה מרגש. לשמוע את הסיפור ולהבין שסבתא היא הבסיס של המשפחה, ואני גאה לעמוד פה עכשיו איפה שסבתא ניצלה ושהתה ברוב הזמן במלחמה. והשאלה השנייה שלי, אני אגיד רק את התשובה, שהגיבורה שלי בחיים זאת סבתא. את הגיבורה שלי סבתא, ותמיד תהיי. זה 2 שאלות ככה שפתרתי לעצמי במסע. מה? הגאווה שלי, אדם חמוד, הגאווה שלי. תודה. וזהו, אני מחכה לסרטון שיופעל, שתראו גם את התקווה שיש בסבתא והצורת דיבור שלה. אני מניח שגם שמעתם מהסיפור. עוד משהו, סבתא גרה עכשיו עד 120 בתל אביב, ותמיד היא מספרת לי שכולם קוראים לה אשת הברזל. אשת הברזל בגלל שהיא כבר בת 90 והיא מאוד חזקה בגוף ובנפש, ואני חושב שהמון מזה זה מתוך הדברים שהיא עברה ואיך שהיא צמחה לצד מה שהיא עברה, והמשפחה שגדלת ובנית, ואני שאני עומד פה, אז סבתא באמת אשת הברזל. וכשאתמול ביקשתי ממנה קצת שתספר לי עוד, כי הייתי חייב את המידע הזה, היא אמרה שאני לא אצליח לספר את כל הסיפור בחצי שעה, אמרתי לה שיש לי. אז באמת אני לא אצליח לספר את הסיפור. הסיפור הוא הרבה יותר עמוק, ותחושות של סבתא אי אפשר להתווכח, אבל מה שבטוח שעכשיו כשאני אחזור לארץ אני ישר אגיע ואשמע עוד, ורק ארצה לדעת עוד ממך. זהו, עוד משהו לגבי משפחת גוסק, בטח גם ירצה לדבר פה, אולי בפולנית ותרגמו. ושאלתי את סבתא אתמול מה להגיד על משפחת גוסק. אמרה לי, איזה דברים אתה יכול להגיד? רק דברים טובים. זה באמת זכות לעמוד פה ליד אומנם הבן שלהם, כי שני ההורים הלכו בשנים האחרונות, אבל לעמוד בתור דור לניצולת שואה ודור לחסידי אומות עולם, שבאמת שנינו יש את הניצחון הכי גדול. זהו, אני מחכה שהסרטון פועל, רק שתשמעו קצת סבתא. צעדינו עוד יראים אנחנו פה,
עמוד השחר על יומנו אור יהל, אם הצורר יחלוף תמולנו. לא נשכח אותם אף פעם, ועשינו את זה למען הדור שלא ישכח, הדור החי והממשיך שלא ישכח את זה אף פעם, כי אנחנו עוד במאה הזו שזה קרה. אז עוד מעט זה ייכנס להיסטוריה, שיתחלף המאה, כבר יהיה רק סיפור כמו כל היסטוריה. ועכשיו זה עוד מחושי, עוד מרגישים קצת. וזה גם אחדות המשפחה, זה מאוד חשוב היה. תודה שאת משתפת אותנו, זה מאוד מרגש ומשמח אותי להיות פה ולקחת חלק באירוע הזה. זה כאן. בטח לגבי האמונה שלך באלוהים אחרי השואה, האם את מאמינה יותר, מאמינה פחות, בהסתכלות אחורה, בתקופה שהייתם? כי זו שאלה מאוד... אני אומר לך, זה שאת שואלת אם יותר או פחות, לא היה לי זמן עוד בכלל שתהיה לי אמונה בגיל 5. אבל אחרי שניצלתי, ואחרי שהקמתי משפחה, 5 נכדים ו9 נינים, ואני תודה לאל יכולתי להקים משפחה כזאת, אני מאוד מאמינה. מכיוון שלא הרגו 6 מיליון, אלא 18 מיליון. כי אלה שלא הקימו משפחות, אז אני מאמינה שאם מישהו אומר לי, לא מאמין או מה, אני אומרת, בזכות אלוהים אני חיה. זה הגאווה הכי גדולה שלי בעולם, שזכיתי, זו זכות להיות נכדה לסבתא כזאת. לי זכות שיש לי ילדים כאלה. אוהבים אותך סבתא. זה הדדי, זה הדדי. המסר שלי, שקודם כל הילדים יהיו מוכדים, ושהם יזכרו את העבר, מה שעברו היסודות של המשפחה, ושזה יחד אותם, ושלא ידעו אף פעם ממלחמות יותר. כן, אשלח אם אתם רוצים, זה 7 דקות רק של תמונות וכמה דברים. אני אתן לספר קצת. רגע, אבל תקראו לקשה, ואז קשה... קשה.